לאכול עם קסנקו. איזה נוף יש לו. פה הוא יכול להסתכל עלינו. זה חביבי. יש לו מרפסת עישון. הוא יכול לשבת ליד האח. אח של מישהו. יש לו טלוויזיה קטנה של איזה 50 אינץ'. תראה מה זה. מה אתה נותן לאנשים כאלה להיכנס לך לחדר? פי! איציק, אם אתה מתחיל למלא עכשיו את הג'קוזי עד יום חמישי, יש לך... תגיד, יש פה מצב לשנות קצת אותה, זה? 1-0 לפורטוגל. לא, לשנות את הלורי? הנה השומר ראש של המנכ"ל. תגיד משהו. בלי.